רק לפני שנתחיל בסרטון, אני מזכיר לכולם שב-22,222 רשומים הולכת להיות הגרלה משוגעת שבה אתם הולכים לבחור מה אני אגריל. אתם יכולים כבר עכשיו לרדת לתגובות ולכתוב לי מה אתם רוצים, זה באמת מאוד חשוב לי. תירשמו עכשיו לערוץ ותחצו על כפתור הפעמון כדי שתהיו מעודכנים מתי שאני אעלה את הספיישל עם ההגרלה. אז בואו נתחיל בסרטון. חברים, סוף סוף זה קרה, החופש הגדול הגיע, כל כך חיכיתי לזה. עכשיו חודשיים בלי בית ספר, פשוט מטורף. לכבוד זה עשיתי לכם אתגר קטלני שאני קורא לו אתגר החופש הגדול. אנחנו הולכים לעשות שני דקים שבנויים בעצם מהמילה החופש והגדול. דק אחד הוא של חיילים גדולים ודק אחד הוא של חיילים חופשיים ושמחים. אז בואו נפתח פה סילבר צ'סט ופרי צ'סט ואני אראה לכם את הדקים ונצא למשחק איתם. אז אולי לג'נדרי? לא. וכמובן לא. כמו שאתם רואים, דק של חיילים ענקיים הוא ל-6.1. וואו, זה כל כך קטלני. יש לנו פה גם לבאונד בדק הזה, זה מעולה. והדק השני הוא של חיילים שמחים וצועלים. אז בואו נצא למשחק עם הדק הראשון ונקווה לנצח. סבבה, בואו תראו לנו כמה גדולים אתם. אנחנו מול ולן, הוא מתחיל ישר עם הפרנס, אני אתחיל עם הרויאל ג'יינט מאחורה. נעשה כזה פוש איתי, ואולי אני אפילו יכול להוריד לו בניין, כי יש לי פה המון טנקים. ואם אין לו איזה סקרמי וגובלינגן, דברים מציקים כאלה, אז יש סיכוי מאוד גדול שננצח את המשחק הזה. ופרס פיריץ אחד קפץ על הבניין. הוא הוריד לי בינתיים איזה 400 דמג' אבל לא נורא. אני עכשיו הולך לשים את הבלון, נקווה שהבניין יהיה על הרויאל ג'יינט. אני מוסיף גם בולר. אוקיי, האם הבלון הזה ייתן מכה? זה הולך לתת לי הובלה פשוט ענקית במשחק הזה. וכן, איזה גדול אתה. אהבתם את המשחק מילים? לא. אז כן, אוקיי, הבלון גם מתפוצץ על המוסקטיר, פשוט מטורף. הורדנו לו פה יותר מאיזה 1200 דמג'. ואני עכשיו אשים פה את הג'יינט סקלטון להגן לו מהפוש הענק הזה שהוא עשה. אבל לא רק לו יש פוש ענק, גם לנו יש חיילים גדולים עם פוש ענקי. אז אנחנו עכשיו הולכים בעצם לשים פה את הג'יינט, נקווה שהמוסקטיר תהיה לג'יינט, בבקשה בבקשה. אוי אוי אוי, על הבניין חברים, הוא עשה לנו כל כך הרבה דמג' במתקפה אחת. כרגע הוא מוביל עלינו, עשה לנו מהפך אדיר, וכרגע הוא בעצם שם את הברברים להגנה. אז אוקיי, הוא משחק פה יפה, אני לא חושב שאני אנצח את המשחק הזה, אבל בואו לא נפתח פה לשטן וננסה לנצח. נעשה כל מה שאנחנו יכולים. גם אם לא ננצח, אולי החיילים האלה גדולים, אבל החופש הגדול הוא באמת מה שגדול פה ומה שאנחנו מחכים לו. וואו חברים, באמת הרגשה מטורפת שסיימנו את השנה סוף סוף. אז סבבה, המוסקטיר שלו פה מתקרבת, אני לא יודע איך אני אגן לו מהפוש הזה. כרגע יש לי 4 טנקים. וואו, אוקיי, נראה לי שעכשיו הוא הולך להוריד לי את הבניין. כן, עם מה אני אגן? עם רויאל ג'יינט. טוב, נשים פה גולם כדי, אני חושב שזה הטנק הכי עם הכי הרבה חיים שיש לי פה. אז אוקיי, כמו שאתם רואים הוא פשוט מפרק אותי. וואו, לא ציפיתי לזה, אני די בטוח שהוא ינצח אותי. כן, הוא ינצח אותי בטוח, אבל בואו נראה אם נוכל להוריד לו בניין לפחות. אז סבבה, הבולר הולך לעשות פה הגנה מעולה. הבולר בערך הקלף היחיד הטוב שיש לי בדק להגנה. ואני אשים לו עכשיו את הג'יינט סקלטון על המוסקטיר, והבנדיט שלו נתנה דש על הבניין. זה לא כזה משנה לי, במילא הוא ינצח אותנו ואולי הוא אפילו ישלש. אז בואו נשים פה בלון, נקווה לעוד מכה, כי זה יכול לעזור לי מאוד. ואני חושב לו, הוא לא ייתן מכה כי הפר ספיריץ האלה יקפצו, איזה בסה, אבל גם הפצצה שלו לא פגע. אוקיי, חברים, בינתיים הוא פשוט מנסה לשלש אותי, הוא פשוט מספים אותי בחיילים, ואני כל כך מבזבז פה את כל האליקסר שלי, בגלל שכל חייל עולה המון אליקסר, וגם הוא לא עוזר לי בכלום. אז כן, תראו כבר איזה פוש יש לו עכשיו, הוא מוסיף באטל רם, אני אשים פה עכשיו את הג'יינט סקלטון, ננסה לעצור לו את זה, יש עוד 10 שניות לסיום, ווואו, תראו את זה. אני די בטוח שעכשיו הוא ישלש אותי, ובום, איזה שילוש מהיר. חברים, בואו עכשיו נצא למשחק עם הדק של החיילים החופשיים והמהירים. בואו נחליף דק ונצא למשחק. אוקיי, אנחנו מול הנוגול, אז בואו תראו לי חיילים חייכנים, איך אתם יכולים להוריד בניין עם חיוך? אהבתם? לא? Really, nigga? בואו נשים פה פוש קלאסי של מיינר וגובלין ברל, ככה בקלאסה, בצ'יפור, והוא בדיוק שם לבאונד, זה יכול להיות כל כך טוב, והוא שם חצים, לא נורא, המיינר עשה איזה 300 דמג'. כן, מעולה, אני עכשיו אתחיל פה עם האייס ספיריט מאחורה. אני לא יודע בדיוק איך אני אעצור לו את הפוש עם הלאווה שלו. נקווה שאין לו בלון, כי אם יש לו בלון אז אני פשוט מחוסל. אז בואו נשים פה את הבייבי דרגון, ויש לו בלון, שיט! וואו חברים, אני חושב שהוא הולך לנצח את המשחק הזה. אין לי פשוט שום דבר לשים על בלון, הוא הולך להשמיד אותי. וואו, זה כזה כואב, גם סתם שמתי למברג'ק עכשיו. טוב, לא נורא, אבל הוא פשוט הולך לפרק אותי. תראו את הבלון הזה, וואו, זה, חברים, הוא שבר אותי, הוא שבר לי את הצורה. לא נראה לי שננצח את המשחק הזה. אבל בסדר, אנחנו לא מוותרים, בואו נשים פה פוש של מיינר וגובלין ברל שוב, ונקווה שזה יעשה לו דמג' לבניין לפחות. בינתיים הוא מוביל עליי בצורה מפחידה. אז בואו נשים פה את המיינר ואת הגובלין ברל, ובואו נראה מה זה יכול לעשות. והוא שם לי פה את הסקרמי.
אז אוקיי, הוא עוצר לי את זה בצורה די טובה, אבל הגובלין הזה עשה קצת נקות, אז סבבה. בואו נראה מה נוכל לעשות במשחק הזה, למרות שהוא כבר ניצח אותי עדיין, אולי נוריד לו בניין. אז נשים פה עכשיו את האוג ריידר ואת האי ספיריט, הוא שם לי פה את המגה מיניון ושוב את הלווה. חברים, האוג יכול לעשות מכה אחת ולמות. אז אוקיי, הבייבי דרגון הולך לטפל פה גם בסקלטונים האלה על הדרך, ומעולה, אבל הוא הולך להסיף לי עכשיו בלון בטח, כן, ולשבור אותי. איי איי איי, זה הולך להיות כואב. בואו נשים פה את הנייט, כן, לי שום דבר אחר לשים. ועכשיו אני אשים פה את הבייבי דרגון, במלא הוא הוריד לי כבר עוד בניין עכשיו. וואו, תקשיבו, אין אבל חיילים באוויר שמחייכים, מה הייתי אמור לעשות? לא, בוא נהם, כאילו הם לא אוהבים להיות באוויר? חיילים, בבקשה תהיו באוויר, תחייכו קצת בשביל הסרטון, בשביל הדק. מה בעל חייך? טוב, עכשיו הוא שם לי פה נייט. נשארה עוד דקה לסיום, עכשיו הדאבל אליקסר. אין לי בדיוק מה לעשות פה, אבל כן, אנחנו מחכים. אני אשים פה עכשיו את הגובלין גנג, אולי הוא ישים חצים, ואז אני אוכל לשים את הגובלין ברל. ולא, הוא פשוט מתחיל לשלש אותי עכשיו. תודה רבה על היחס והכבוד. באמת, אתה מתייחס אליי מעולה. פשוט ישר משלש אותי. אז טוב, שיהיה לך בכיף. אתה צוחק עכשיו? בוא תרצח אותי, תתקע בי סכין, אבל אל תצחק לעולם. לא צוחקים על בן אדם שהוא מפסיד. זה דבר שידוע, ולא עושים דברים כאלה. אין לתאר. לא עושים דברים כאלה, אחי. טוב, אז זה היה אתגר חופש הגדול, מקווה שנהנתם, מאחל לכולכם כיף בחופש הגדול, אנחנו נתראה בסרטון הבא, ו...